לכם לילה טוב, אני שמחה שהצטרפתם אליי לחדשות הלילה, מיד נדבר על כל ענייני היום, אבל קודם זה. חיילי שריון סיימו השבוע טקס חלוקת קומטות, ואחרי ששרו את התקווה, שרו גם אני מאמין. הנה. הסיטואציה הזו של חיילים במדי צה"ל שרים את ההמנון שליווה יהודים בדרכם ברכבות בפולין בזמן השואה עצבנה מאוד כמה אנשי שמאל. כך למשל ברק רביד קרא לזה הזיה, ניר גונטאג' פנה לדובר צה"ל וביקש הבהרה כי צבא הגנה לישראל הופך לצבא השם, ועוד רבים כתבו בחורי אף ובזלזול והציעו לשיר אולי במקום את השיר תותים. על איזה מיתר אצלם פרט השיר הזה שהם כל כך כעסו? בעיניי, החשש ממשיחיות. רק אל תגידו לנו שאנחנו היהודים משיחיים. אבל האמת צריכה לאמר, חברים, היהדות היא משיחית. יהודים לאורך כל הדורות ציפו למשיח. גם בציונות עצמה ובשיבה לציון יש אלמנטים משיחיים. נעמי שמר כתבה על חבלי משיח ושרו הגששים. היא גם זו שכתבה את שירו של אבא, יבנה המקדש. את המנגינה להמנון הזה, אגב, חיבר על פי הסיפור חסיד מוג'יץ בדרכו לאושוויץ, והמילים האלה חיבר הרמב״ם, והם מלווים את העם היהודי כבר מאות בשנים. האמת שבעיניי, כאשר חיילים שרים את אני מאמין, אני חושבת על סבא וסבתא שלי, יחיאל ובלה אינדור, זיכרונם לברכה, כשהם נוסעים ברכבת לאושוויץ, ואני אומרת לעצמי, אולי הם שרו או שמעו אז את השיר הזה אני מאמין ברכבת, הם בטח לא יכלו לדמיין לעצמם אז שיבוא יום והנינים שלהם יהיו חיילים בצבא הגנה לישראל, וזה מבחינתי ימות המשיח. ועכשיו נשאר חדשות היום. מערכת החינוך תיפתח מחר באופן הדרגתי. על פי המתווה ייפתחו גני ילדים בכיתות א' עד ד' ביישובים ירוקים וצהובים, וכן ביישובים כתומים בהם שיעור המחוסנים מעל גיל 50 גבוה מ-70%. למרות החלטת הקבינט, ביישובים רבים טרם החליטו אם יפתחו מחר את מוסדות החינוך. בתוך כך, ראש עיריית ירושלים, משה ליאון, הודיע שהלימודים בכל שכונות העיר לא יתחדשו מחר. זאת למרות שמוקדם יותר הודיעו צוותי ההוראה בעיר כי הלימודים כן התקיימו. הסיבה להודעה היא חוסר הבהירות בהנחיות לשכונות כתומות. ליאון אמר שהלימודים התחדשו לאחר שמשרד הבריאות וקבינט הקורונה ייתנו הנחיות ברורות יותר. התפשטות הנגיף, משרד הבריאות מדווח על ירידה במספר החולים קשה, וכעת 100 מהם כבר לא מוגדרים ככאלה. כ-6,000 נשאים חדשים נוספו מהשעה חצות של היממה החולפת. מניין הנדבקים מפרוץ המגפה עומד על כ-710,000, מתוכם כ-70,000 פעילים. כמעט רבע מהישראלים קיבלו כבר את מנת החיסון השנייה. בתוך כך, ענקית התרופות הישראלית טבע הודיעה שהיא מנהלת מסע ומתן על שיתוף פעולה עם חברות תרופות בעולם שמייצרות חיסונים לקורונה. לדברי המנכ״ל שולץ, אנחנו משוחחים עם היצרנים, אך טרם הגענו לסיכומים. אנחנו מעוניינים לתרום לייצור החיסונים שאושרו או שעתידים להיות מאושרים בקרוב. לעניין הבא, מחדל אבטחה חמור, פריצה נוספת לבסיס צה"ל בדרום, כנופיית גנבים אספו מודיעין באמצעות רחפנים. מצטרף אלינו הפרשננו הצבאי קובי פינקלר, לילה טוב. כן, שלום, לילה טוב גם לך, שרה. אז יממה וחצי אחרי הפריצה למחנה נבטים, ויממה אחרי גנבת 20,000 כדורים במחנה שנמצא בגאולי תימן, מחנה של גבעתי, וחיתוכם של ברזנטים מהם, בהם מוסתרו הנגמשים של צה"ל. אנחנו מדברים הערב הזה על פריצה נוספת לבסיס נתן, מחנה נתן, שנמצא בפאתי העיר באר שבע, שוב בשולי ובקרוב מאוד לאזורי הפזורה הבדואית. אלה הפעם לא משתמשים רק באמצעים רגילים לחיתוך הגדר או לאיסוף מודיעין בצורה רגילה, אלא מאפשרים לעצמם דרך חדשה, וזה בדמות רחפנים. זה פשוט מדהים, זה ממש, זה כמו צבא מול צבא.
ממש. זה פושעים מול צבא. כן, אבל יש להם כבר טקטיקות שהם, זה לא בן אדם אחד שנכנס ומצליח לחתוך גדר. זה משהו מאורגן לחלוטין, ומשהו שמישהו מארגן אותו. ואני יכול לספר לך איך בזה, שאני יודע לפחות משלושה מקרים בחודש האחרון שבהם נגנבו כלי נשק. במקרה הזה אני כבר אומר מראש, לא נגנבו כלי נשק, אבל בשלושה מקרים שבהם נגנבו כלי נשק, השתמשו מחבלים בתחומי יהודה ושומרון, גם לבצע פיגוע ירי, וגם לנסות לבצע פיגוע ירי, כך זה בהחלט מגיע. אבל אם נחזור למשפט אחד, אנחנו בהחלט מדברים על כך שהם השתמשו ברחפנים, גילו את נקודות התורפה, פרצו לבסיס, לא הצליחו בסופו של דבר לגנוב שום דבר, כיוון שצה"ל אסף עליהם מידע ועקב אחריהם, סגר את הפרצה, אבל זה בהחלט מלמד שמשהו לא טוב קורה לצבא בחלק הדרומי של מדינת ישראל. קובי פינקלר, תודה רבה. תודה. לעניין הבא, כוחות צהל הרסו היום את בית המחבל מוחמד קבאה שרצח באכזריות את אסתר הורגן, השם יקום דמה, ביער ריחן, סמוך לטל מנשה. כוחותינו הגיעו היום לבית המחבל בכפר טורה ופוצצו את שתי הקומות העליונות בבית והרסו אותן כליל. הנה כך זה נראה. רגע אחד. כן, זה במשך כשש שעות עמלו החיילים. עד הפיצוץ הזה נזכיר שבהוראת בית המשפט ואחרי עתירה לא כל הבית נהרס. לעניין המקומם הבא, כחלק מתוכנית לסלילת כביש חדש בסמוך לעיר שכם, ביצעה הרשות הפלסטינית הרס באתר העתיק והחשוב למורשת היהודית מזבח יהושע בהר עיבל. ברשות השתמשו באבנים לחצץ לכביש החדש. נזכיר, מזבח יהושע הוא הוכחה ארכיאולוגית מוחצת ומרתקת לתקופת כיבוש הארץ בתקופה ההיא. בעקבות כך אמר חבר הכנסת סמוטריץ' כי מפלגתו תפעל לסגור את המנהל האזרחי. בהחלט מקומם, ממשיכים באותו עניין. מאות תושבים ופעילים עלו היום לקרקעות בסמוך לנוקדים ופתחו במחאה נגד ההשתלטות על אדמות היישוב על ידי ערבי האזור. בין הנוכחים היה גם שר ההתיישבות צחי הנגבי וחברי כנסת מהימין. שר ההתיישבות הנגבי אמר באירוע שהרשות הפלסטינית מבקשת מבית הדין בהאג לחקור את מדינת ישראל על ההתיישבות. תשובתנו חד משמעית, הניסיונות לקעקע את אחיזתנו בחבלי מולדת רק יחזקו את החזון שלנו להעמיק את השורשים ביהודה ושומרון. נזכיר לשר הנגבי שהוא אחראי על ההתיישבות, צריך לטפל בעניין הזה, ודברים שברשות עושים צריכים להיות נאכפים על ידי גם המינהל האזרחי וגם הממשלה. עד כאן המבזק שלנו, ועכשיו נאמר לילה טוב לפרשננו הפוליטי, הלל ביטון רוזן. שלום שרה, לילה טוב. לילה טוב, מה בתחום הפוליטי? נתחיל אולי עם זה שראש הממשלה נתניהו התארח כאן אצל בועז גולן. נראה אולי קטע ונמשיך. בן גביר לא יהיה חלק מהממשלה. בן גביר הוא עשה בלוק טכני עם עם הציונות הדתית, הוא יהיה מן הסתם בקואליציה, כמו שהיה בזמנו בן ארי. אבל מעניין שכל אלה מדברים על זה, לא מדברים על כך שלפיד יקים יחד עם פלגי הימין, אם ילכו איתו, עם ממשלה, עם איבא יזבק, או עם המספר 7 במפלגת העבודה, שאמרה שהיא לא קמה לצפירה ביום השואה. נו, בסדר, זה בסדר, כן? אז עם כל הכבוד, זה צביעות לשמה, ואף אחד לא קונה את זה. אני חושב שכולם רבו נחת כבר, סבעו, כן, מהרוטציה. צריך ראש ממשלה אחד ולא, ואם נקבל מספיק קולות, ונקבל. אם יש לנו הזדמנות היסטורית, היסטורית, להקים ממשלת ימין על מלא, להשיג את הממשלה של חלומותינו, כן? הלל, אז ראש הממשלה אומר שני דברים שהוצאנו מתוך ראיון כמובן ארוך. אחד זה שלא תהיה רוטציה, הדברים האלה בעצם למי נאמרים, והדבר השני שככה הוצאנו זה גם ההתייחסות שלו לבן גביר שאמר הוא לא יהיה שר בממשלה. כן, אז נתחיל מעניין הרוטציה. יש סיכוי שתהיה רוטציה, אבל שנתניהו לא יהיה חלק ממנה, וזה משהו שצריך להגיד. אנחנו רואים את מגמת הסקרים שהליכוד לפי המטרות שלהם לפחות רוצים לשחזר את ההישג של הבחירות האחרונות בהם היה להם 36 מנדטים. היום פורסם סקר שחוזה להם 28 מנדטים. אז במידה ותהיה רוטציה, אולי שר, בנט ולפיד יעשו רוטציה משולשת, לא מן הנמנע.
ותראה מכך, את גם נגעת בנקודה נוספת וחשובה, שלמעשה בנימין נתניהו מיישר קו עם מספר שרים שהתבטאו כנגד איתמר בן גביר, שהוא אומר, הוא חד משמעית לא יהיה בממשלה, ונותן דוגמה שבעבר גם עם דוקטור בנארי, הוא בעצם היה חלק מהקואליציה ולא תחת הממשלה, אולי הוא רומז לכך שאיתמר בן גביר לא יהיה שר. אבל אם מישהו חושב שבן גביר תהיה האצבע ה-61, והוא לא ייתן לו איזשהו תפקיד משמעותי, חלק מהממשלה. כן, ברור, השאלה אם הוא צריך פשוט להגיד את זה עכשיו, כדי שלא יאשימו אותו בכהניזם, וכבר ראינו פוסטרים שכבר ידענו, זה גם קרה במערכות בחירות אחרות, שרואים את נתניהו כאילו מסתיר מאחוריו את בן גביר. אם במחנה רק לא נתניהו מוכנים שהיבה יזבק, אחמד טיבי, איימן עודה, אבתיסאם מראענה, כל אלה יהיו שותפים קואליציונים. כבר לא מדברים על תמיכה והישענות מבחוץ, שותפים קואליציונים, אז איתמר בן גביר, איש שאת יודעת, מבחינת האידיאולוגיה אפשר לחלוק רבות, אבל איש שאוהב את חיילי צהל, אוהב את המדינה ולויאלי, לפחות לא תומך טרור ובעד רצח יהודים, אז לדעתי זה חבל. ומה אתה חושב על זה שנתניהו בעצם נכנע ללחץ הזה והיה לו צורך לומר את זה? כנראה מדובר באמת באמירה טקטית, שלא יאשימו אותו, כמו שאת אומרת, בקיצוניות, אבל בסופו של דבר אני חושב שביום לאחר הבחירות, אם כן תהיינה 61 אצבעות לגוש הימין, ודאי ללא בנט, אבל בטח אם כן בנט וימינה, אז לא יהיה מנוס, ואיתמר בן גביר כמובן יהיה חלק מקואליציה וגם תפקיד משמעותי. יותר מזה, הם חתמו אתמול על הסכם עודפים בין הציונות הדתית לבין הליכוד. מה יותר מזה כדי להגיד שבעצם... בן גביר חלק מהציונות הדתית, כמו שהגברת מראן חלק ממפלגת העבודה, וכמו שהגורמים הקיצוניים יותר ברשימה המשותפת, למשל בלד, הם חלק, ואיר לפיד אין לו בעיה שהם יהיו בממשלה שלו, אם הוא יקים אחת כזאת, אז גם כאן איתמר בן גביר הוא חלק, ושוב פעם, אני לא חושב שיש ביניהם איזושהי הקבלה, ויתרה מכך, אני חושב אפילו שיש צביעות מאוד גדולה בכך שגורמים מהצד השמאלי של המפה מתעלמים מאנשים שהלכה למעשה פוגעים במדינת ישראל, בין אם זה עם ארגוני חרם, ובין אם זה מתדלקים אירועי טרור כאלה ואחרים, ועוד בן אדם שאולי העמדות ימין שלו נחשבות קיצוניות, אבל הוא ודאי לא פוגע במדינת ישראל. טוב, בואו נדבר על מתקפה שיש היום, והאמת בזמן האחרון, אבל כמה ציטוטים מהיום ומאתמול, על כך שנתניהו וגנץ ואנשים בליכוד הם אחראים להרוגים שיש בקורונה. ראיתי ציטוט מהשר לשעבר נפתלי בנט שאומר, 3,000 הרוגי קורונה זה בגלל נתניהו. איך אתה רואה את הדברים? אני רואה בכלל את ניהול המדינה בכך שגם לטוב וגם לרע, הדברים הם באחריות ממשלת ישראל וודאי של העומד בראשה. כן, יכלו בהחלט להיות פחות נפטרים. אני חושב שלבנט וחבורתו מהאופוזיציה יש גם משמע בכך, גם הגברת יפעת שאשא ביטון, גם יושב ראש ועדת החינוך, גם שר החינוך שהיום כמובן התעשת וכבר קשוב הרבה יותר לגורמי המקצוע, וודאי לבנט עם הספר שלו שאמר בהתחלה צריך לפתוח, צריך לסגור, צריך לפתוח, צריך לסגור. למרות שצריך לומר שהוא אמר צריך, אפשר למשל להכניס טיסות, אבל אם לעשות בדיקות לפני ואחרי, שבעצם הוא אומר למה זה לא נעשה. נכון. בממשלה אומרים, אנחנו רצינו לעשות, אבל דווקא היועצים המשפטיים לא אפשרו. נכון, בסופו של דבר, ממשלת ישראל היא זאת שהצביעה על סגר, לא סגר, והיא זאת שניהלה את משבר הקורונה לטוב ולרע. איפשהו, באזור הסגר השני, ולרבות פתיחת בתי הספר בחודש יולי, ממשלת ישראל קיבלה מספר החלטות לא נכונות, וגם ביום חמישי, להבנתי, הם קיבלו החלטה ממש לא נכונה בשחרור המשק. ואם לא יהיה גל התחסנות משמעותי, יהיה גל תחלואתי משמעותי, ומזה אי אפשר להתחמק. כן, בעיניי אחד הדברים החמורים שנעשו, זאת הייתה ההחלטה לאפשר לטוס לדובאי, כאילו זה אקס-טריטוריה ששם אי אפשר להידבק, וגם להחזיר אנשים מבלי לחייב אותם בבידוד. הדבר הזה גם סייע בעלת התחלואה. חד משמעית, וזה שאין מספיק אכיפה, וזה שיש הפרות הנחיות בכל המגזרים, הדבר הזה פשוט מתדלק את הקורונה, ולצערנו הרב, כפי שאמרתי, אנחנו בשבועיים גורליים. אם לא יהיה כאן גל התחסנות משמעותי, יהיה כאן גל תחלואה משמעותי, ואת זה אנחנו נראה כשבוע, שבועיים לפני הבחירות. עוד משהו שאתה רוצה להגיד לפני שאנחנו אומרים לילה טוב? עוד משהו שאני מאוד הייתי שמח לראות היום את בית המחבל המתואב שרצח את אסתר אורגן נהרס ובפיצוץ. אני יודע
שכוחותינו עמלו רבות שהפיצוץ יהיה לאור יום. הם כבר סמוך לשעה 12 אחר בצהריים התחילו ועבדו שם על הקומה. וגם מה שאני ככה מבין מגורמי ביטחון, גם בקומה הראשונה אי אפשר לגור, אבל חבל שלא הרסו אותו עד היסוד. אל תדאג, הם כבר ידאגו לעשות את זה בהמשך. תודה רבה, הלל ביטון רוזן. לילה טוב. אנחנו לפרסומות, מיד חוזרים. שבנו ומצטרפים אלינו שניים, אמנון שומרון, יועץ אסטרטגי, זליגר שומרון, לילה טוב לך. לילה טוב. ולילה טוב לגילה דיימן, יועץ תקשורת ואסטרטגיה בספוט תקשורת. לילה טוב. בואו נדבר על מה שקורה בתחום החינוך בזמן קורונה. אנחנו רואים עכשיו בימים האחרונים והיום במיוחד שראשי רשויות לוקחים את ההחלטות לידיים, כבר לא מחכים להחלטות של מה שנקרא המטכ"ל, וכל מג"ד מחליט מה לעשות. איך אתה רואה את זה, אמנון? אני מרגיש שיש פה הולכת ונבנית פה סוג של איזה אנרכיה, כמעט הייתי קורא לה חייננית כזו, שהתקשורת ככה גם מלווה אותה בהרבה אמפתיה. ואני חושב שתמונה שם איזושהי הנחה שמבחינת, ככל שהסיפור של הקורונה ילך ויכחד, הסיכויים של נתניהו הם גדולים יותר. נתניהו גם אמר את זה, ויש לי תחושה שהדבר הזה באיזשהו מקום נמצא כל הזמן באוויר, סוג של ענה כזו שנמצאת וגורמת לזה שכל מי שמכניס מקלות לגלגלים האלה זה לא כל כך נורא. עננה נוספת שאני מזהה פה זה עננת בוז מתמשכת כלפי הממשלה, כלפי ראש הממשלה, כלפי ההחלטות שלה. וברגע שאנחנו נותנים לזה יד, ברגע שהתקשורת גם כן נותנת לזה יחס רגיל ושגרתי, כאילו סוג של איזה דעה לגיטימית, אז הדברים האלה הולכים לכיוון הרע הזה. כן, אפשר לומר שביושר הממשלה הזאת הביאה אליה כעס, כי הם מחליטים מהיום למחר כל הזמן, מצד אחד ומצד שני, אפשר להגיד, ככה מתנהלת מלחמה, כל הזמן קורים דברים, וצריך להגיב אליהם. גלעד, איך אתה רואה את זה? הבעיה שבמלחמה הזאת יש יותר מדי טעויות. הסיפור לדוגמה של ירושלים. ירושלים, משה לאון לא אמור להיחשד כמתנגד גדול של נתניהו. הוא פשוט מוצא את עצמו שהוא מקבל הוראות שהוא בעצמו לא מסוגל למלא אותן. שכונה אחת ככה, שכונה אחת אחרת, אני לא יודע. זאת אומרת, ובסוף הוא מחליט החלטה, שאומרת, אף שכונה, פשוט כי הממשלה מביאה אליו כל כך הרבה חוסר ודאות, שהוא נהלץ לקבל החלטה שאומרת, אף שכונה לא, באף שכונה לא היו לימודים. אני חושב שבסופו של דבר, מה זאת אומרת בוז להחלטות ממשלה? מותר לבוז, מותר להתנגד, מותר להתווכח, ואני חושב שהיו הרבה מאוד החלטות ממשלה בהקשר הזה, שהיו לא נכונות. היו גם החלטות ממשלה נכונות, מותר להגיד, לברך את הממשלה על הנושא של החיסונים, אפילו על הנושא של הפיצוי הכספי שניתן בסך הכל בצורה טובה, ומותר להתנגד, ואפילו אם מישהו רוצה לבוז, אז לבוז לעובדה שתלמידים בישראל, הם התלמידים שנעדרים מבתי הספר הכי הרבה ימים בעולם. ילד, אפשר לא להסכים, אבל לא אין צפי לחזור ללימודים. אוקיי, נגיד שגם בעולם אין צפי, אבל לא להכריז, אני אומר, אפשר להסכים, אבל לא להכריז שאנחנו הולכים לפעול בניגוד להחלטות ממשלה. ואגב, חוסר ודאות זה השם השני של הקורונה. זה בכל העולם, לא רק בישראל. חוסר ודאות מלווה את המחלה הזאת בכל העולם, בכל המקומות, ואנחנו לא שונים מזה. אז יש פה ניסיון כל הזמן לפתור את זה. לא תמיד בהצלחה, לא תמיד באופן מושלם, כי הכל זר לכולם, אבל צריך לתת יד לממשלה, לאנשי משרד הבריאות, למי שמקבל את ההחלטות כאן, וללכת איתו. תגידו, אבל יכול להיות שלכתחילה הרשויות המקומיות צריכות לקבל יותר סמכויות בניהול ההתמודדות, או שמצד אחר, שני, ראש רשות הוא נתון להמון המון לחצים. אם הוא, יש אצלו קניון, והבעלים של הקניון, הוא צריך אותו וכולי, אז עדיף שזה יגיע מלמעלה. גלעד. ראשי הרשות הם האנשים שנמצאים בשטח, הם האנשים שרואים מה קורה. עכשיו, אני לא אומר, צריך לתת להם איזשהם קריטריונים ברורים לפעול, אבל צריך לתת להם את היכולת, את התקציבים ואת היכולת להנהיג את הערים שלהם. מה זאת אומרת נתון ללחצים? ראש העיר תמיד נתון ללחצים, והוא צריך לעמוד בלחצים האלה, כמו בנושא של רישוי עסקים, כך גם בנושא של תקנות קורונה. אבל ראש העיר הוא האיש שיודע מה קורה בעיר שלו. מה שקורה עכשיו בירושלים, כדוגמה, הוא התוצאה של זה שגוף שאין לו בעצם ידע אמיתי,
איך ירושלים עובדת, איך הולכת החלוקה לשכונות, קובע דברים שרירותיים, שבסופו של דבר יוצרים בלבול וגורמים לזה שמחר בירושלים לא יהיו לימודים. הסמכויות המקומיות קריטיות כדי להנהיג את המגפה הזאת לסיום. אמנון. לא, אני לא חושב שיש לי משהו חכם להגיד איך צריך לנהל את המדינה, או איך צריך לנהל את הרשות. אני חושב שגם משה לאון לא יודע, וכמו שאת אמרת, ואני חושב שגם אתה מבין את זה, גלעד, הוא נתון ללחצים מקומיים, ולכן ההחלטות שלו הן בטח לא ההחלטות הכי מושכלות שהוא עושה. נכון, יש החלטות שאולי עם 70% טובות, 60%, אבל אלה החלטות של הממשלה, וצריכים ללכת עם זה. אי אפשר שכל אחד יחליט שהוא מבין טוב יותר ממערכת הבריאות ומראשי המדינה, מה צריך לנהוג. חייבים ישר קו, גם האינסטינקט שלך מתקומם כנגד זה. אני אצטט את רל סגל ששמעתי אותו היום בסיפור המרכזי, והוא אמר, תמיד בסוף המלחמה יש איזושהי סכנה של דווקא יותר שגיאות, ואולי עכשיו דווקא צריך ככה לצמצם שורות ולא לגרום לאיזושהי אנרכיה ברגע האחרון. כי אנחנו רואים את הסוף, אבל... אז ניקח מהדברים של הרל את הדברים הטובים שהוא רואה את סוף המלחמה. כן, אני מקווה ככה. אתה לא, אמנון? אני מקווה, אני לא יודע, אני לא יכול לדבר בעניין הזה באותה ידענות שכולם מדברים. אני מרגיש פה שאני סטטיסט בתוך מציאות עולמית, ואני מסתכל וצופה ומקווה לטוב. כן, האמת ש... אנחנו סטטיסטים שצריכים להסתכל בעין ביקורתית על מה שקורה ולהעיר הערות, ולא לפחד גם להעביר ביקורת. לא, לא לפחד. זה בסדר, זה בסדר. אם הייתי יודע, הייתי אומר, אני מרגיש שאני לא יודע. כן, לא, אני חושבת שביקורת היא לגיטימית. השאלה בסופו של דבר, אם כל אחד יחליט, חרדים החליטו ככה, בקרמיאל יחליטו לפתוח את העסקים, בבת ים יחליטו שהם סוגרים את הקניונים, לא יודעת, בעיניי יש פה איזושהי אנרכיה, וזה לא מוסיף טוב לניהול מגפה שהיא אנרכיה, אבל בואו בהמשך לזה, אני רוצה להביא בפניכם את הדבר הבא. מתברר שוועדת החריגים אישרה ל-800 ספורטאים מעשרות מדינות שונות להגיע לכאן לארץ. נראה לא טוב, נראה בעייתי, וכבר היינו בסרט הזה שהגיעו כל מיני מוטציות. ושוב פעם, מדינת ישראל, הקיצוניות הזו, מדינת ישראל הייתה המדינה האחרונה בעולם שדרשה בדיקות למי שמגיע אליה לפני שהוא עלה למטוס. האחרונה בעולם שעשתה את זה, מדינת ישראל, המדינה הראשונה בעולם שבעצם סגרה הרמטית את הגבולות שלה אפילו לאזרחי מדינת ישראל. אנחנו נעים מקיצוניות לקיצוניות, וכרגע זה הדבר הזה, זה מצד אחד הספורטאים שמגיעים, מצד שני הישראלים שתקועים בחול, ובצדק גם כועסים, אבל צריך לנהל, כשמנהלים משבר, לא מנהלים אותו מקיצוניות לקיצוניות, מנהלים אותו על איזושהי דרך אמצע, שמאפשרת גם לקבוצות הכדורסל, לכדורגל, קבוצות הספורט, לממשיך את שגרת הספורט שלהם, התחרויות, וגם לאזרחי ישראל, שמוצאים את עצמם תקועים בכל מיני מקומות בעולם. טוב, אגב, עליהם אין לי כל כך הרבה רחמים, כל מיני כאלה שנתקעו באיי סיישל, כשהם החליטו לצאת באמצע הקורונה, בסדר, אתם תשרדו, אני חושבת. לא כולם באיי סיישל. לא כולם. חשבתי שכולם אנשים שם. צריכים לצאת מהארץ ולא יכולים לחזור אליהם. כן, אמנון. אני מסכים בחלוטין עם גלעד, ומאוד מקומם אותי לשמוע דווקא את החרדים, שגם התייחסו לדבר הזה ואמרו, אוקיי, אז אם ככה, אז מה עם בחורי ישיבה? יש משהו, סליחה, שאני אומר את זה קצת, מושך את זה לכיוון החרדים, יש נקודת מבט כל כך עקומה בציבור החרדי ביחס לסיפור הקורונה. הם כל הזמן מציינים, תראו מה קורה בבלפור, אני מסכים איתם, בלפור זאת חרפה. אבל איך אתם, זאת אומרת, מה מועיל לכם לקחת את מה שקורה בבלפור ולהצדיק בזה את ההפקרות שנמצאת איתכם, אצלכם. אם בלפור זאת בעיה וחבל שלא מטפלים בה, אז לכן אתם מוכנים לייצר אצלכם בעיה וסיכון חיים? אילו, מה הצידוק הזה כל הזמן להסתכל על מקומות אחרים שיש שם סיטואציות שהן לא נאכפות? כן. כדי לתת לעצמכם צידוק לעשות דברים שמזיקים לכם. לא, נדמה לי שהאנרכיסטיות בעניין הזה וחוסר האמון שיש במדע וגם בממשלה, שנמצאת גם אצל אנרכיסטים חילונים, יש גם אצל החרדים, זה נובע מאותו מקום, ואחר כך הם במשחקי פינג פונג מאשימים אחד את השני. אני לא חושבת שיש הבדל בעניין הזה. אני יותר מהחרדית מתגייסת למאבקים האלה, זה לא איזשהו מיעוט קטן אנרכיסטי, זה בעצם ההנהגה שבעצם אומרת, במקום להגיד, תעזרו לי, אומרת, תסתכלו עליהם.
כל אחד מאיתנו בסוף צריך להיות אחראי גם לעצמו, למשפחה שלו, לחברה שלו, לשכונה שלו, לאנשים שמסביבו, ולא כל הזמן להסתכל על האחרים. אני חושב שזאת אחת הבעיות המלכות של מדינת ישראל עם המגפה הזו. שרה, אני אגיד לך משהו. אני נפשית מחובר יותר לחרדים מאשר לאותם אנרכיסטים שנמצאים שם בבלפור ולכל החבורה הזו. כן. ואני יותר זה, אבל אני לא מצליח להבין את הקשר בין הדברים. זאת אומרת שאם הם כאלה זה, אבל אני חושב יותר מזה, שההתנהגות אצל החרדים היא הרבה יותר ממוסדת. היא הרבה יותר מאורגנת, היא הרבה יותר כוללנית מאשר מה שקורה בבלפור. אני חושב ששם יש איזשהו הסכמה בשתיקה בין כולם, גם אלה שלא קולנים כמו הפלג הירושלמי שמנסים להחריג אותו, גם יש, אבל יש בסופו של דבר הציבור החרדי יחס מאוד לא רציני לקורונה. טוב, ואם זאת כמובן נאמר שזה לא כל החרדים, אנחנו אומרים הציבור החרדי, וראינו גם הרבה מאוד קבוצות ששומרים באדיקות על כללי הקורונה וגם קוראים להתחסן, והם סבלו רבות מבאמת סיקור עוין מאוד, אבל את זה נשים בצד. בואו נעבור לעניין הבא. עתירה של רונן צור לפסול את גלית דיסטל אטבריאן מלהיות חברת כנסת, כי תקשיבו טוב, היא מסיתה לגזענות. אמנון. טוב, קודם כל, אני לא מוצא מילים. לא, מצחיק אותי העניינות והעדינות שאחזה פתאום ברונן צור. כן. האיש נהיה רגיש לכל מילה. אגב, הוא גם הגיש נגדה תביעת דיבה על זה שהיא אמרה, כשהיא ראינה אותו, ואחרי חצי דקה הוא ירד מהשידור כי הוא טען לגזענות. על מה הוא טען? הוא טען, היא דיברה על אותם אשכנזים שמנפחים צוללות. היא שאלה אותו, אם אתה חושב כמו האשכנזים שמנפחים צוללות, ואז הוא אמר, מה? איזה גזענות. וירד מהשידור, והגיש נגדה תביעת דיבה, ועכשיו גם על זה שהיא נתנה איזשהו דימוי על מזרחיים, שכאילו, הרי בצינות, בסך הכל היא עצמה מזרחית, היא ביסטית, אם אפשר לקרוא לזה ככה, והיא דיברה על זה שהפריפריה מזרחית, וביבי שם אלוהים, והחלשים, כאילו, כל מיני המשלות כאלה בלשון הכל כך סיפורתית. הכל בסדר, הוא יכול גם לא להתחבר כל כך לסגנון שלה. היא, קודם כל, היא באמת אישה מאוד מאוד אינטליגנטית וחדה, ויש לה סגנון לפעמים בוטה ומשועשה. להחליט שבגלל זה היא לא יכולה להיות חברת כנסת ודוגמאות אחרות. לא, אבל עזבי את החברת כנסת, אולי לא ראויה להיות חברת כנסת, אבל דיבה? איפה רצת שם דיבה? גלעד. אני חושב שכל שיח, דרך אגב, אני ממש חושב שכל שיח הפסילות האלה צריך להיות במקרים מאוד מאוד קיצוניים, והיא בהחלט לא עומדת ברף שצריך לפסול אותה, ואני מקווה מאוד שזה לא יקרה. אבל אני חושב שהיא כן ראויה לביקורת, שאני שומע מישהי כותבת משהו כמו שהיטלר הוציא שם רע לעליונות הגזע, אז אני מודה שאני מרגיש לא בנוח שמישהי שכתבה משפט כזה... לא, כי מזהה תהליכים, זה ממש מעודן. לא, את יודעת מה? זכותך להרגיש לא בנוח עם יאיר גולן, וזכותי להרגיש לא בנוח... גלעד, אבל תראה את ההקשר, היא עשתה את זה בהקשר... היא כותבת באופן משועשע, הוא כתב... היא כתבה באופן משועשע. היא לא השיגה פה תזה מדעית. אני גבר יהודי אשכנזי שלפי גלית אטבריאן, אני בעצם חכם יותר מ-80% מהאוכלוסייה בעולם. אז גלעד, תקרא את זה בהקשר. גלעד, תקשיב, זה פשוט, הדיון הזה ממש מצחיק. תקרא את הטקסטים, הטקסטים משועשעים. הטקסטים ציניים. לא צריך לפסול אותה, אבל צריך להסתכל על זה בעין ביקורתית. כן, בסדר, אפשר להסתכל בעין ביקורתית, אבל טקסטים משועשעים, הם ציניים. זה לא טקסט מדעי שבו היא מסבירה שהגזע הגברי, על פי מחקרים שהיא ביצעה, הוא כזה וכזה. זה לא נמצא שם, אני אקרא, זה מצחיק. אני אומר לכם, הדיון הזה נראה לי באמת... אף אחד מאיתנו... סטירי. רגע. אתם מדברים ביחד ולא שומעים אתכם, אני רק אוסיף קצת גפרור קטן למדורה ושמן, ואני אזכיר לכם שרונן צור קרא לטראמפ נאצי. יאללה, תמשיכו, כן, כאילו. אני רק אומר שאבתיסאם מראענה צחקה על חיי המין של ניצולות השואה,
זה לא יצחיק אף אחד, ואני חושב, אותי גם כשגלית אדבריאן צוחקת על עליונות הגזע ועל השם הרע שהיטלר מוצא לה, זה לא יצחיק גם אותי. גלעד, אתה צוחק. אמנון, רגע, גלעד, עצור, אמנון. וגם אמנון צורים רוצים להתמודד, אפרופו. אמנון. לסיום. אני באמת, אתה יודע, כי אנחנו חיים במדינה, עזוב את הרשתות, עזוב את הקיצון. אתה יודע, אתה מדבר על תוכנית סאטירית ארץ נהדרת, שמציגה את האור בצורה כזאת, ואת האי בצורה כזאת, המתנחלים רוצחים, ועוד כל מיני דימויים שאין לי, אין לי חשק אפילו לחזור. ופתאום להיחס פה באיזה חנטרי של הכביש, באיזה קשקוש, באיזה אמירה ספרותית משעשעת שלה, עם איזה עולם דימויים שכל כך אופייני לה, לקחת מזה ולהשיג מזה גזענות כלפי מי? כלפי איזה גבר אשכנזי? אבל דבר אחד הוא הצליח להשיג. ההפך, הגבר אשכנזי הוא בעדו, אבל בסדר. חברים, דבר אחד הוא הצליח להשיג, דיברנו 5 דקות על אמירה שלו, ולפי דעתי זה בדיוק העניין. אז נתנו לו יותר מדי זמן, חברים. אני חושב שהוא גם עשה את זה אולי, כי יש לו את התביעה שהוא הגיש נגדה על מה שראינה אותו לגלי ישראל, אולי זה יהיה משהו שיתמוך וככה ייצר עוד אווירה לקראת הדיון המשפטי שלו. והוא רוצה תשומת לב. אמנון שומרון, גלעד דיימן, תודה רבה שהייתם איתנו, שיהיה לכם לילה טוב. תודה, לילה טוב. אנחנו יוצאים לפרסומות, מיד אחר כך נהיה עם פרופסור פטריק סורקין, מנהל מחלקת טיפול נמרץ במעייני הישועה בבני ברק, ואנחנו נדבר איתו על החיסונים ועל מה שקורה שם עכשיו. הוא איש מעניין, אז אל תלכו לשום מקום. שבנו ונאמר עכשיו לילה טוב לפרופסור אליהו פטריק סורקין, מנהל מחלקת קורונה במעייני הישועה, מנהל מחלקת טיפול נמרץ. ערב טוב. אני רוצה שננסה קצת לענות לשאלות שעולות בעקבות הרבה במה שקיבלו מחישי קורונה ומתנגדי חיסונים בימים האחרונים בכלי תקשורת רבים. אחד ממי שמוביל את העניין הזה זה הרב יובל הכהן אשרוב, ונראה קטע אחד ונבקש ממך להתייחס, בבקשה. להגיד שאין תופעת ADE בחיסוני קורונה עכשוויים, זה חוכא ואטלולא. אף אחד לא בדק את זה לאורך זמן, לא על קופים ולא על בני אדם. הניסוי קורה עכשיו, עכשיו כל מי שקיבל את החיסון עכשיו, הוא בעצם שפע ניסיונות. שמעת את הדברים? ברור. כן, אז נשמע את תגובתך. האמת, זה כואב. זה כואב משום שהרבה אנשים מדברים בכלי התקשורת ולא יודעים על מה הם מדברים. וכל אחד מביא ברגש ולא בשכל ולא בניסיון ולא בידע. אנחנו עדים למגפה שהתחילה לפני שנה עכשיו. פורים, אנחנו מגיעים לשנה. המגפה הזאת היא לא פשוטה. אמנם ברוב האנשים הם בריאים לחלוטין, אבל באחוז לא קטן הם חולים, חולים קשים, ולצערנו גם כן הרבה מתים. ראינו את הגל הראשון, ראינו את הגל השני, וראינו את הגל השלישי, שברובו בעצם מתייחס לווירוס הבריטי, מה זה נקרא, ומתייחס גם כן לאנשים צעירים, נשים צעירות בהיריון. רק במחלקה שלנו, בתוך חודשיים, קיבלנו 15 נשים בהיריון בגיל 21-35, שאנחנו היינו חייבים לעשות ניתוח קיסרי, כדי בעצם להציל את החיים שלהם. יש מחלה קשה שמתייחסת יותר ויותר לאנשים צעירים, ויש חיסון, החיסון הזה עובד. סטטיסטיקה, אנחנו במעייני הישועה לא קיבלנו אף חולה, ואני מדבר על בגל האחרון, סביב 300 קצת יותר, אף חולה שהוא קיבל חיסון כנגד ה-COVID-19. יש לי גם כן סטטיסטיק של בית רפואה איכילוב, שמעיד גם כן על אנשים שקיבלו את החיסון, ירידה משמעותי בחומרה של המחלה. זה אין ספק, יש פה אפשרויות לצאת, או לפחות להקטין את החומרה של הפנדמיה. וזה כמובן לא סותר דברים אחרים שאומר אשרוב, אבל יכולים להגיד כל רופא ואחרים,
שטיפול בוויטמינים כמו ויטמין D ו-C ואבץ וכולי, זה דבר שמסייע, אבל זה פשוט משלים את הדבר הראשון שצריך לעשות, וזה למנוע התפשטות של המגפה. זה אין ספק. הוויטמינים, ויטמין D, ויטמין C, אבץ וכך הלאה, הם חלק מהפרוטוקול הקלאסי בין הממחרות של, של המחלה. ובצד שני אני בונה המון על ניסיון ועל מחקר שנעשה באיכילו, ואני מקווה שבעתיד הקרוב נראה דברים טובים מאוד כדי למנוע את ההחמרה של המחלה, אוקיי, על ידי התרופו שידידי מצא אותו אז באיכילו. כן. העניין של הרבנים שמתייחסים, אני מאוד מכבד את הרבנים. אני חושב שרבנים יש להם מקום מרכזי בחיים של היהדות, ומי אני כדי להגיד את ההפך. ובצד שני, אני חושב שרבנים הם פה כדי לעזור במובן הרוחני, במובן הרוחני, לתת ברכות, לעזור לאנשים במצוקה, כמו שאנחנו רואים על בסיס יומי, ולתת לרופאים לעבוד, כמו שהם יודעים לעשות, והשילוב של אחד עם השני, לא כנגד השני, זה השכר הבא, אין ספק. זה מה? הצלחה. הצלחה. משום ש... אבל מה שאנחנו רואים פה, זה באמת שילוב של, ואנחנו כבר יודעים, היה המנהיגות הרבנית, היא חולשת על תחומי, רבים, תחומי חיים רבים, ולא מסתפקת רק במה שקשור לעולם הרוחני, והתוצאה היא באמת שאנחנו רואים שאנשים שהם פחות מבינים, אתה גם חסיד חב"ד וגם פרופסור לרפואה, אז אתה יכול לראות שיש כאלה שהם הם לוקחים החלטות אפילו בנושאים שקשורים לחיי האדם. אני אגיד לה, במעניין השבועה בעולם החרדי יש את הרב. עכשיו, הרב הזה, אני מתייחס למשפחות, ובהתחלה, לפני כמה שנים שהתחלתי לעבוד במוסד, לא היו עושים שום דבר בלי הברכה או לא הברכה, בעצם את האישור של הרב. ואני נלחמתי על זה, לא בגלל שחז ושלום אני עושה מלחמה נגד הרבנים, אלא שאני, כשאנחנו מתייחסים על בן אדם חולה, יש שלושה דברים. יש את החולה בפני עצמו, יש הצוות שמטפלת במובן הגשמי, במובן הגוף של בן אדם, והמשפחה שמטפלת במובן הרוחני, תהילים, תפילות וכך הלאה. במובן הרוחני, אז מקום מרכזי של הרב, ולא במקום הרופא. כן, זה דבר חשוב. אני מרגישה שעוד אפשר לדבר הרבה, אני מרשה לעצמי להזמין אותך שוב, פרופסור אליהו פטריק סורקין, תודה רבה שהיית איתנו. בבקשה. לילה טוב. שיהיה בשורות טובות. אמן. בשורות. להתחרות. ולסיום, כבכל לילה, אנחנו עם פסוקו של יום, ונאמר עכשיו לילה טוב למורן הג'אמי, יועצת אסטרטגית. לילה טוב, שרה. לילה טוב, צופים. אז נראה את הפסוק שאת בחרת לנו. הנה, ידע שור קונהו וחמור אבוס בעליו, ישראל לא ידע עמי, לא התבונן, מישעיהו. וואו, למה בחרת את הפסוק הזה? אולי נסביר אותו רגע. אפשר להסביר אותו, בעצם הפסוק, אני מרגישה לא בנוח, דיברנו עכשיו על רבנים והכל, אבל ננסה. הפסוק בעצם מדבר על חוסר בהכרת הטוב, או כפיות טובה. בעצם הוא מספר ששור יודע מי הבעלים שלו כשהוא קונה אותו, וחמור כשהוא מאכיל אותו, אבל בעצם עם ישראל לא ידע מי אני הכרת הטוב, גם כשעשיתי אותם העם שלי, וגם שרוממתי אותם מעל כל העמים, בגדול. בעצם הקדוש ברוך הוא אומר, עם ישראל לא רואה מי יצר אותו. כן, בגדול זה מדבר על הכרת הטוב, אוקיי? אני הבאתי אתכם, אני עשיתי אתכם עם נעלה משאר העמים, ואתם לא שור ולא חמור, כאילו בדרגה נמוכה מכך של הכרת הטוב. כן, למה זה דיבר אלייך? את הפסוק הזה כתבתי היום במין מכתב פתוח לסייעות. אני, בוא נקדים ונאמר, אני גרה בתל אביב, בצפון תל אביב, ויש לי ילד בן 3.5. התמזל מזלי והשכונה שלי צהובה, אז מחר הוא הולך לגן. יש לו טוב. בגן שתי סייעות מבני ברק, ובימים האחרונים, עוד לפני שבכלל ידענו מה קורה, ואם פותחים ולא פותחים,
התחיל איזה ויכוח בקבוצת וואטסאפ של ההורים לגבי הפתיחה עצמה, והיו שם הורים בודדים, אבל הם היו והם היו קיימים, לפחות אלה שאיזו לדבר, שפשוט אמרו שהם לא מוכנים שהסייעות האלה יהיו בגן, שבני ברק היא עיר אדומה. וואו. שהן לא מתחסנות, כן מתחסנות, לא רלוונטי. נגיד אגב ש-50% מעובדי ההוראה בכל הארץ עדיין לא התחסנו, זה לא קשור לזה שהם גרים או לא גרים בבני ברק. אפשר להוסיף לזה גם שמי שמחוסן הוא עדיין מדביק. יכול להיות. למרות שראו שיש ירידה מובהקת באפשרות גם להדביק, אבל נניח לזה. נכון. זה לחלוטין לא שיח על קורונה, זה שיח על חברה ישראלית. לא משנה, מפה לשם זה הסיפור התגלגל, ואני אמרתי את מה שרציתי להורים, וגם כמובן לסייעות של שחררו לי והכל, אבל פתאום נחתה בי הכרה שבטוח שיש עוד מלא סייעות כאלה. מה קורה? מה המצב בתל אביב? בואו נסביר אותו לרגע כדי שכולם יבינו. אין סייעות בתל אביב. אף תל אביבית לא רוצה להיות סייעת, וכל הסייעות שיש לנו הן מגיעות מבני ברק. לא כולן, אבל חלק ניכר מהן. Mm-hmm. כלומר, אילולי האנשים האלה, אין סייעת בגן של הבן שלי, זה הבסיס של הבסיס של הכרת הטוב. עזבי את זה שהן מחנכות אותם ומחבקות אותם ומראות להן המון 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 אהבה ומלמדות אותם. ואותם הורים אמרו שהם רוצים שיפטרו אותן, או אוקיי, שלא יפטרו אותן, אבל הן לא באות לגן, שישארו בבתים שלהם. כן. פנו למשרד החינוך, הם פנו, עשו רעש, כמו שהורים בצפון תל אביב יודעים לעשות. ואת אומרת, כמובן. אם הן היו מספיק טובות כל השנה, אז הן צריכות להיות מספיק טובות גם עכשיו, ואני חושבת שזה היה מאוד מאוד חשוב, גם מה שכתבת בפייסבוק, וגם שהבאת את זה לכאן, את הפסוק הזה שמלמד אותנו קצת על הכרת הטוב, מורן ג'אמי, תודה רבה שהבאת תודה לנו, רבה, שלחת אותנו לישון עם קצת גובה. תודה. לילה ביי, טוב. ולילה טוב גם לכם. תודה שהייתם איתנו, שיהיה לכם לילה טוב. להתראות.